שני לוחמי משמר הגבול שנרצחו אמש בפיגוע בחדרה הובאו אחר הצהריים למנוחות. אדוני נתן ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך. סובחן מן קרא עבדהו בלמות. יזן פלח ושירל אבו קראת, הנה הם כאן, בתמונה משותפת, אחרונה, בבסיסם בבית אל. אללהו אכבר. שני הלוחמים חלמו להתגייס למגב. שיראל, שעלתה לארץ כילדה מצרפת, גדלה בנתניה והייתה תלמידה מצטיינת. היא נתמנה בבית העלמין הצבאי בעירה. זה כואב לנו, זה שורף לנו בלב. היא מורה שלנו, איך לקחו אותה? שיראל הייתה ילדה שכולה שמחת חיים, כולה לב. תלמידה מצטיינת, תמיד היא סיגה את מה שהיא רצתה. ולקראת הגיוס היא רצתה רק מגב. זה היה החלום שלה והיא הגשימה אותה. היא נצצה מבין כולם, תמיד רצתה לעזור, תמיד רצתה להיות בפרונט. הייתה חברה מאוד טובה של האנשים סביבה. תמכה בהם, עזרה להם, והיא תישאר מלאך. על יזן מהכפר הדרוזי כיסרסמיה שבגליל מספרים שחיוך תמידי היה נסוך על פניו. יזן החייכן והצעיר האהוד, האהוב והנמרץ, איננו עוד. יזן לא חונך על שנאת האחר ולא על תרבות מוות. יזן חונך על אהבת החיים והאדם. יזן בחור נחמד, אהוב, חייכן, קצת ביישן, אוהב, אהוב, מלח הארץ. יזן נסע בבוקר כלוחם אמיץ, חזר אלינו עם ארון. לא כולנו, לא קל בכלל. אני מקווה שזה הקורבן האחרון. יזן הוא החלל השמיני של כוחות הביטחון בתולדות כפרו. בהלווייתו נעם השר לביטחון הפנים שהפעם לא קשל בלשונו. בשבוע האחרון אנחנו נאבקים בחזיתות נוספות. בקיצוניות אכזרית והסתה שמאיימת על אחדותה וביטחונה של מדינת ישראל. אני מבטיח לכם, כאן היום, לא ניתן לגורמים מסיתים ומלאי שנאה לפגוע בחוסנה של החברה הישראלית. סמל שני שיראל אבו קראת וסמל שני יזן פלח, בני 19 במותם, הניחו הורים, אחים ואחיות, משפחות וחברים רבים. יהי זכרם ברוך.